מה שנקרא, אפשר להתחיל. שייר סקרין, כולנו נצפה ביחד. כמה טוב ואיזה כיף, אני אעשה עצמי פין. ואז בהקלטה יראו אותי מלרלר. בצד כזה בקטן. בואו נסתיר את הזה. אנשי הזום כרגלנו, מי שיכול לשאול שעוד דרך המיקרופון שיעשה את זה, כי זה יותר נוח. יאללה, התחלנו. איך אתם מרגישים? הכל טוב, הכל בסדר? כן? כן? יופי. יום ארוך, בסדר. כולנו, שעה עוד לא 10 ולא 9 ולא 8, יש אנשים ימים ארוכים יותר מבינכם. אנחנו, לדעתי, נסיים היום את נושא הסדרות, ונמשיך לנושא הבא של טורים, שזה בעצם חבר שלו, כפי שאנחנו נראה, שוב, אני מניח שהיום. אחרי שדיברנו פעם קודמת, ביום ראשון, על גבולות חלקיים, יש לנו עוד נושא אחרון קטן בתוך הנושא הגדול של סדרות, שעליו אני רוצה לדבר, והוא מה שנקרא, למה זה לא כותב? פה. סדרות קושי. עכשיו, אצלנו כל דבר זה קושי, נכון? אבל ספציפית פה, אלה סדרות שנקראות על שם המתמטיקאי הצרפתי, שבאמת מזמן, אוגוסטין לואי קושי, אם כך אומרים את זה בצרפתית, אני שמח, ואם לא, אז מבחינה מכבודו. המתמטיקאי הזה באמת אחד מהתותחים, טופ 10 מתמטיקאים לדעתי, אם לא יותר, ואנחנו נראה אותו עוד בקורס הזה שלנו. מה? יכול להיות, אני לא יכול להפריך את הטענה הזו. למה לא? זה נראה לי מאוד פשוט לעשות. למה? הוא חי באמצע הקולוניאליזם, כאילו, היה להם הכל. היה להם הכל, כאילו. אפשר לשאול את גוגל אם הוא... ככה רושמים את זה? לא, ככה, סי. הנה מה, איפה מה שחיפשנו? להבדיל אלף אלפי הבדלות, כן. טוב, אנשי הזום, לא יודעים מה קורה, שנייה, כמה שיש בזום? לא כזה, בסדר. שוב, קושי היה מתמטיקאי, זה השם שלו, לא אני בחרתי לו, לא הוא בחר לעצמו, ככה זה קרה. ואני רוצה שנזכיר לכם, נזכיר לנו, את ההגדרה של הגבול, לפני שנגדיר. את המושג של סדרת קושי, בואו נזכר בהגדרת הגבול, במקרה הסופי, בסדר? הסדרה AN מתכנסת למספר סופי L, אם לכל מי, יפה מאוד, תחשבו, איך אחורה 5 שבועות, לא יודעת מה זה אפסילון. אז יהי, תהי, אם לכל סדרה מ-0, קיים איזשהו שלב בסדרה n אפסילון, כך שלכל n שגדול יותר מ-n אפסילון, מה נקרא החל מ? אפסילון, אתה לא כותב, מתקיים ש-an פחות l קטן מ-אפסילון. אמרנו אינטואיטיבית, מה קורה פה? דברי הסדרה הולכים ומתקרבים לאל, אבל לא סתם הולכים ומתקרבים לאל, אלא המרחק בינם לבין אל שואף לאפס, כן? תכלס לא אמרנו את זה מפורשות עד עכשיו, אבל אריתמטיקה הופכת זה די ברור, אפשר לנסח אחרי שהגדרנו את המושג של גבול, שהסדרה AN שואפת לאל, אם ורק אם AN פחות אל זה שואף לאפס. כן, המרחקים בין דברי הסדרה לאל הולכים וקטנים. עכשיו הולכים וקטנים וגם מתקרבים לאפס, אמרנו, קחו סדרה 1 חלקי n, 1 חצי שליש, כל האיברים הולכים מתקרבים גם למינוס 5, אבל זה לא הגבול, 0 הוא הגבול כי לא רק שהאיברים הולכים ומתקרבים אליו, אלא המרחקים בינו לבין האיברים, מה שקרה, הולכים ומתקרבים לאפס, ומה שקושי בעצם שאל את עצמו, מניח שזה מה שקרה במוח שלו, מן הסתם היה גם בצרפתית, לפני שהוא הגדיר את המושג שעכשיו נגדיר, זה הנקודה המאוד אינטואיטיבית הבאה, אני חושב את זה תכלס. האיברים הולכים ומתקרבים לגבול. מה אבל קורה בין האיברים לבין עצמם?
ככל שמתקדמים מעלה הסדרה, מה קורה למרחק בין איברים בסדרה? הוא גם קטן, נכון? ושבשבוע הסדרה 1 חלקי N. המרחק בין חצי לשליש, הרבה יותר גדול, המרחק בין 1 חלקי מיליון ל-1 חלקי מיליון וחמש. ככל שמתקדמים מעלה הסדרה, לא רק שהמרחק בין האיברים לגבול הוא זה שהולך וקטן, שואף לאפס, אלא המרחק בין האיברים לבין עצמם הוא זה שהולך וקטן. וזה בעצם המושג שהגדיר קושי, קושי, סליחה. אז כעת, האמת שלא אנחנו מבטאים את זה בצרפתי, ועשה את זה משהו בין אה לאו, קושי. נגדיר סדרת קושי, תהי. איך אפשר בלי? תהי, AN סדרה. הסדרה נקראת סדרת קושי, אם בכל אפסילון גדול מאפס קיים איזשהו שלב, כך ש, ופה זה טיפה טריקי, אני רוצה ש... כך שלכל שלב, לא, לכל שני שלבים אחרי השלב הזה, לכל N ו-M, או M ו-N אם בא לכם לפי א' ב', מתקיים שההפרש בין שני איברים, כמובן הכל בערך מוחלט, קטן מאפסילון. ערך מוחלט, אז זה באמת אותו דבר. כן, בעוד שהגדרת הגבול, אפילו בלי, לא צבע אחר, צבע מפורשות בשחור. כן, בהגדרת הגבול, האיברים הולכים ומתקרבים לגבול. נדגיש, המרחק בין האיברים לבין הגבול הולך ומתקרב לאפס. בסדרת קושי, המרחק בין האיברים לבין עצמם הוא זה שהולך ומתקרב לאפס. כן. למה? זה ממש אפס. המרחק בין שני איברים זה אפס. אחד פחות אחד זה אפס. למה לא? הוא ממש כל הזמן אפס. כאילו אחד פחות אחד זה ממש אפס. הכי טוב שיש. נכון, הסדרה הראשונה שהתחלנו מלהציג כמשפט שהיא מתכנסת, סדרת הרצאה 4, סדרה קבועה. כן. כרגע הגדרתי את המושג של סדרת קושי, הזכרתי את הגדרה של גבול סופי, אבל עוד לא אמרתי מה הקשר בשני המושגים, מה שכבר אני אומר. ואז נוכל לענות על השאלה הזו. שאלות נוספות? אז תראו, מה בעצם הטענה? הטענה היא שזה אותו דבר, כן? עכשיו כל זה משפט אם אתם רוצים. סדרה, ופה שימו לב, אחרי שנסיים את הכל, שוב, זה יקרה היום, נראה למה אני מדגיש את זה כאן, את מה אני מדגיש, שהסדרה מוכלת ב-R. הכל אצלנו ב-R, זה ברור. ובכל זאת, אני רוצה להדגיש את זה, תכף באמת הסוף, בדיעבד נבין למה זה היה חשוב. כי זה קבוצה, סדרה, זה מוכל. קבוצה מוכלת בקבוצה אחרת. אנחנו שוב, בסוף נראה למה חשוב לי לדייק פה שמדובר ב-R, למרות שהכל קודם שבכל מקרה אצלנו ב-R ולא במקום אחר. אפשר להגיד סדרת קושי גם במקומות אחרים, אבל החשיבות פה זה R. מה? לא, אחרי שהגדלנו את המושג, עכשיו משפט על המושג הזה. יש סדרות קושי, הסדרה שמוכלת ב-R היא סדרת קושי, אם ורק אם היא סדרה מתכנסת. שוב, יש לנו פה עכשיו תהליך כדי להסביר למה המשפט הזה נכון, יש פה קודם כל שני כיוונים, כל כיוון אחד גם ידרוש את העבודה, אבל אחרי שנסיים את הכל, אני אסביר למה היה חשוב לי להדגיש שזה ב-R, למרות שהכל אצלנו ב-R, כל אותו יכולים לעשות זה, להדגיש את זה כל פעם. כן. מה כאן, הפרוזים ורק אם. ושוב, אנחנו נעיר מה שצריך להעיר אחרי שנסיים את הכל. יש כאן שני כיוונים. כיוון אחד אפשר להוכיח ישר בלי הקדמות, כלומר אם סדרה היא מתכנסת אז היא קושי, והכיוון השני, אם היא קושי אז היא מתכנסת, ידרוש פחות באיך שאני רוצה לעשות, וכך גם עשיתי את זה בשנה שעברה. קצת איזה טענה או שתיים שיעזרו לנו בשביל השורה התחתונה.
מה שאני רק רוצה להוסיף ולומר, זה שברמה הטכנית, בדרך כלל הרבה יותר קל להוכיח שסדרה היא מתכנסת, מאשר קושי, שכבר אני אראה למטה על דגה, אני אשאר למטה בעצם, כי פה כמה אינדקסים יש, יש שניים, גם N וגם M, תראו בהגדרות שנעשה קצת מעצבן לעבוד איתם, לא שלעבוד עם AN ואפסילון זה היה כיף, כיפוף, כיפוף של כיף מה שנקרא, כן? אבל זה עדיף על לעבוד עם שני הדברים, אף על פי כן, לפני שניגש לאורחת המשפט, שווה להעיר, שוב אני אומר ברמה הטכנית, בדרך כלל בהתאם סדרה ספציפית, יותר קל לעבוד, לא קל, יותר קל לעבוד עם הגדרת הגבול, מאשר עם ההגדרה של סדרת קושי, שוב, עוד אחת לעומת שתי אותיות לשחק איתם, זה משחק יותר מאתגר, אבל אפשר לחשוב, אם מתאמצים, אפשר לתת דוגמאות לסדרות שהדרך הנוחה ביותר, לפחות עם הידע שלנו כרגע, להוכיח שהן מתכנסות, היא להראות שהן סדרות קושי. למשל, הדוגמה הקלאסית, נראה לי, אני לא אעשה את זה פה, אולי רואי יעשה את זה בתרגול עם הזמן יתיר, ופחות דחוף לי האמת, 1 חלקי 1 בריבוע ועוד 1 חלקי 2 בריבוע וכיוצא באלו, יש פה 3 נקודות, מה זה נקודות שרואים? עד 1 חלקי n בריבוע, ובכולם יש כאן שבר כמו שאתם יודעים, כלומר הסכום של 1 חלקי הריבוע עד ל-n, הסדרה הזו היא מתכנסת, הדבר הראשון זה 1, השני זה 1 ורבע, השלישי זה 1 ורבע ועוד תשיעית, שרוצים להציג את זה כשבר משהו 36, אז אין לי כוח עכשיו וכן הלאה, הסדרה הזו אכן היא אכן מתכנסת, עם הכלים שיש לנו כרגע, שוב, אפשר לקורס לנו אולי כלים יותר חזקים להסביר את זה וגם יותר נוחים לעבודה, אבל עם הכלים שיש כרגע, כלומר כתרגיל טכני, מה שעשו בתרגול, שוב, אם זה אכן יקרה, אני לא מכריח את רואי לעשות דברים, זה כבר לא כזה חשוב, להראות שהסדרה הזו היא סדרת קושי ולכן היא מתכנסת, נעשו משהו אחר למה שרחשנו עד עכשיו, דיברנו על סנדוויץ' אולי בהקשר של סכום כזה שהולך ומשתנה עם ה-N, לא יעבוד פה. שימו לב, אני מדבר על מתכנסת, להראות למה היא מתכנסת, זה סיפור אחר לגמרי, שלא נספר גם בקורס הזה, אלא כהערה, לא כמה שאפשר להוכיח כרגע. מי שרוצה שיחפש את זה גוגל, לא. תראה, כל האיברים, מה זה, גדולים אחד, אני יודע. חפשו בגוגל, בעיית באזל. מי שזה מעניין טוב, זה לא משימה, אל תעשו את זה, אבל אני רוצה להידרש לפן התיאורטי, להוכיח את המשפט הזה. ברמה הטכנית, אולי דוגמה הטכנית של בוא נראה שסדרה זו סדרת קושי, בהחלט יכולה להופיע בתרגול, אז אני רוצה לעשות... עד אפשר לשאול שאלה? כן, בוודאי. בעצם, אבל אמרת שזה די... מאוד דומה להגדרת הגבול, כאילו שזה אותו דבר בעצם. לא, המשפט אומר שמתמטית זהים ורקים, אבל ברמה הטכנית כמו... לא המשפט. כאילו ההגדרה של סדרת קושי. ההגדרה של סדרת קושי היא קשה יותר. פה זה מספר קבוע. אז אני אומר, העבודה עם ההגדרה של סדרת קושי היא קשה יותר ברמה הטכנית. כלומר, להוכיח שהסדרה... לא יודע מה, ככה וככה, מתכנסת לגבול הזה והזה עם הגדרת הגבול, זה לא כיפי, אנחנו תרגילים כאלה, לעשות, להוכיח לפי ההגדרה של סדרת קושי, שסדרה היא אכן סדרת קושי, כמו למשל אם נעשה את זה לסדרה הזאת, זה אפילו פחות כיף, כי יש שם גם N וגם M, וצריך לשחק עם שניהם במקביל, שוב, אולי דוגמה שרואי יעשה בתרגול, אבל זה לא אומר, בכללית זה לא עבודה נחמדה. לכן, לא, השאלה שלי היא לא מבחינה טכנית, הבנתי את זה, פשוט השאלה שלי על המשפט עצמו ועל ההגדרה של סדרת קושי. קודם אמרת שהגדרת הגבול וההגדרה של סדרת קושי ובעצם זה בסופו של דבר משהו מאוד דומה. אז השאלה שלי, אם סדרה שהיא שייכת ל-R ואם היא... לא. כאילו השאלה שלי, כאילו אם התנאי של האפסילון, של כאילו הגדרת הגבול, והיא שייכת...
כאילו בתכל'ס זה מרגיש לי שסדרת קושי זה, אותו, זה פשוט סדרה שמתכנסת לפי הגדרת הגבול ופשוט שהיא מוכלת בהר. לא, אז שוב, הדרמה מוכלת בהר אני רושם למרות שהקוץ לא מוכל בהר, אמרתי אני אגיד בסוף התהליך. זה לא, אין סיבה לחשוב על זה, נסתכל על זה עכשיו. אתם גם לא תראו למה זה חשוב שזה בהר, עד שאני חושב, אם אתם שימו לב כל הכבוד, עד שאני אז אפנה את תשומת לבכם. אני אומר, ההגדרות של קושי ושל הגדרת הגבול הן אכן דומות ברמה הוויזואלית, כן? AN, כל אפסילון, N אפסילון, לכל, אבל הן לא אומרות אותו דבר. פה יש לי L, פה בכלל אין לי L. פה אנחנו מתארים שוב, התקרבות של הגבול, ספר שידוע ונתון. פה האיברים הולכים מתקרבים זה לזה. אינטואיטיבית זה נשמע דומה. מתמטית זה אותו דבר, אבל ההגדרה היא בסופו של דבר לא אותה הגדרה, יש ביניהן שקילות של אם ורק אם, כמו שאני אומר. יש סדרה שמתכנסת לפי הגדרת הגבול ושהמרחקים שלה לא בהכרח קטנים? אז אני אומר, המשפט הזה אומר שלא, אבל אחרי שנסיים אנחנו נעיר למה זה היה חשוב להסתכל על זה באר, ואם קורה משהו אחר, אולי קורה משהו אחר. אבל שוב, זה לא מובן מאליו, ההגדרות האלה אומרות, דברים שהם לא זהים למרות שהם דומים, והמשפט הזה ייקח לי, אני לא רוצה לזרוק מספרים, אני מאמין שלפחות 3/4 שעה כדי לסגור את כל הפינות שלו, אולי פחות, לא יודע, אולי נגזים, אבל זה לא משפט כזה פשוט להוכחה. אם סדרה היא סדרה היא סדרת קושי, אז היא בהכרח תהיה מתכנסת לפי הגדרת הגבול? זה מה שהמשפט הזה אומר, נכון? סדרה היא סדרת קושי, אם ורק אם היא מתכנסת. זה לשני הכיוונים. את המשפט הזה אני רוצה להוכיח. אוקיי, הבנתי. אני רוצה שוב את הכיוון הקל יותר, במתכנסת לקושי, תראו. אז נוכיח את המשפט, נתחיל מהכיוון הראשון, הפשוט יותר. טענה, עושה זה בנפרד. אם תהי, A is תמיד טוב, AN סדרה מתכנסת, אזי AN סדרת קושי. בואו ניתן עבודה ונוכיח את זה. העבודה שכבר עבדנו, עשינו טריקים כאלה בעבר, באריתמטיקה וכיוצא בזה, יהי יהיז תמיד טוב, אפסילון גדול מאפס, אנחנו צריכים להראות שקיים איזשהו N אפסילון, אפסילון, כך שלכל N ו-M שגדולים ממנו, מתקיים שהפער, ההפרש בין AN ל-AM, קטן מפסילון. עכשיו, כמו טריקים האלה שכבר שוב, שיחקנו משחקים כאלה בעבר, אנחנו יודעים שהסדרה מתכנסת לגבול L, כן? אז אם כן, בואו נסמן את הגבול ב-L, כמו שאנחנו נוהגים תמיד, אנחנו מגבול באנגלית, יפה מאוד, אחרי אנחנו מסמנים את זה באיזה אות, כל הכבוד. ההגדרה של הגבול, לפי הגדרת הגבול, אכן קיים איזשהו N אפסילון, אותו N שאני רוצה, כך שלכל אינדקס שגדול מ-N אפסילון, בואו נשום גם N וגם M, שם נותנה שניהם ביחד, כך שלכל M ו-N שגדולים מ-N אפסילון, מתקיים ש-AN פחות L ו-AM פחות L שניהם קטנים מ-Epsilon חלקי 2. יש עליו שאחרי ממנו זה קורה. אנחנו נוכל לרשום את זה פעמיים גם ל-N וגם ל-M, כי עכשיו אני אסתכל על ה... עכשיו נראה למה זה מסתדר לי. כשאני אסתכל על AN פחות AM, אני משתמש מה שאני אוהב לקרוא לו, כמו שאתם יודעים, טריק שפל, כי אני ארשום משהו שכולם יודעים. זה נתון, תהי מתכנסת, זה נתון.
AN פחות L פחות AM ועוד L. עכשיו, pay attention, בסדר? אני יכול טיפה לסדר את זה ככה, אם רק לסדר את זה אחרת, איך שאתם רוצים. אפשר לרשום AN פחות L או ועוד L, בואו נעשה את זה ועוד L פה כבר אם אתם רוצים, שיהיה כבר. ועוד L, אפילו יותר שפל. ועכשיו, אם יש לי סכום בתוך הערך המוחלט, מה אומר אי שוויון המשולש? שאם תפריד אותו לסכום של ערכים מוחלטים, וואלה, תקבל משהו גדול שווה. עכשיו, בואו נראה תשורה שזה ייכנס לנו פה בלוח, ב-PDF, הוא יכול לאכול עוד איזה שלב או שניים. ערך מוחלט של AN פחות L, L פחות AN, אני יכול להחליף את הסדר, הרי זה ערך מוחלט, לא אכפת לו מאיזה כיוון אנחנו מחסרים, וכל אחד מהחמודיזם האלה ממי קטן? כמה זה אפסילון חלקי 2 ועוד אפסילון חלקי 2? רמה גבוהה. סך הכל לכל n ו-m שגדולים מ-n אפסילון כן מתקיים הדבר הזה. אני דרש רוצה שאני קשה יותר, אנחנו נעשה גם אותו כמו באריתמטיקה, זוכרים? AN פחות L, AN פחות BN פחות M, פתאום פרקים את הערך המוחלט, משחקים שנוהגים לשחק, לפעמים, לא יודע אם זה נתקל בזה בקרוב או בקורס זה בכלל, אבל זה קורה במתמטיקה, צריך לפרק לשלושה דברים, אז כאילו לוקחים מראש אפסילון חלקי 3 או שטות כזאת, דברים שחוזרים על עצמם. אבל הם עובדים? לא. שאלת? אפשר להסביר למה זה לא בעייתי, כאילו, עשית AN, כאילו, אבינו עושה לבוא את זה בסדר, אבל אז לא מעבר את הסכום של הערכים המוחלטים לא יכול להיות מצב שבו הוא עורך מוחלט בכלל, כאילו, הפתרון שלו חיובי, ואז זה לא מתקיים? למה זאת אומרת, זה גדול שווה, זה לא שווה. הסכום הערכים המוחלטים, ככה הוכנו כשהוכנו את הרצאה 5 עשינו את זה, אם אני לא טועה, סכום הערכים המוחלטים תמיד גדול שווה מהערך המוחלט של הסכום. אפשר לחלק למקרים, מה קורה עם שניהם חיוביים, שניהם שליליים, בכל מקרה זה גדול שווה. מתמטית זה תמיד עובד. אז המתכנסת גוררת קושי. שוב, אם יש גבול, אז הם מתקרבים אחד לשני. זה הגיוני. עכשיו הכיוון, אמרתי, יותר טריק, גם מתמטית וגם אולי בהבנה, למה זה שהם מתקרבים אחד לשני, אבל גם שהם מתקרבים לאיזשהו מספר קבוע שהוא בגבול. שתקרבו אחד לשני והמשיכו לזוז. למה צריך להתקרב גם למספר ספציפי? אז זה הכיוון השני. אז בשביל הכיוון השני, בבקשה, לפני הכיוון השני, שאלות נוספות על הכיוון הזה? אז בשביל הכיוון... מה זה? אני צריך להראות שזה קורה, כן? עכשיו אני יודע, שיש n אפסילון כזה, בגלל הגדרת הגבול, שאני יודע שהיא מתקיימת כי נתון שהיא מתכנסת. ואז אני לוקח את אותו n אפסילון. כן, שזה הכיוון זה. אני מתכנסת אל הקושי. עכשיו, בשביל הכיוון השני, יעני, אם קושי, אז מתכנסת, נעזר בדברים הבאים, בטענות הבאות, אני יודע. אז אחד, טענה, ככה קראתי לזה, תהי, תהי זה תמיד טוב, AN סדרת קושי, אזי AN חסומה. קודם כל אני צריך את זה, שיהיה לי לעבוד. הסדרה הזו חסומה, כמה טוב ואיזה כיף. בואו נוכיח את זה. מי שזוכר, אם אני לא טועה, או רצה 4 או 5, הראינו שסדרה מתכנסת היא חסומה, הרעיון פה יהיה דומה. כלומר, להצביע על איזשהו שלב שהחל ממנו כל האיברים קרובים זה לזה, אז הם חסומים עם איזה מספר שאתם אוהבים, זה כבר אני אתן לכם לבחור, וכל המספרים עד לשלב הזה זה קבוצה סופית, ברור שהיא חסומה, שוב מי שזוכר, יופי, מי שלא, לא קרה כלום, בוא נעשה את זה עוד פעם,
אני רק אעיר שההוכחה דומה להוכחה שסדרה מתכנסת היא חסומה שראינו בעבר. מתי בדיוק? אני לא רוצה להבטיח, אתה לא זוכר, נראה לי הרצאה 4, אולי 5, זה תדלקו אותי, זה תעירו. איזה מספר אתם אוהבים? שמעתי 6 ראשון. בסדר? כן. וגם אם צעקו וזה, נכון, אתה לא צריך דציבלים. אוקיי, אז בואו נתבונן באפסילון שווה 6. מכיוון שהסדרה היא סדרת קושי, קיים שלב, בואו נקרא לו N6, כי הוא מתאים לאפסילון שווה 6, לא צריך את המילה שלב, למרות שאני אגיד את הבינוי, סבבה, קיים איזשהו N6, כך שלכל M ו-N שגדולים מ-N6, מתקיים שההפרש בין האיברים קטן מאפסילון, שבחרנו להיות 6. שוב, לא משנה אם אני שם פה M או N, זה איך מוחלט, זה מאוד לא חשוב, מי למעלה, מי למטה. אוקיי. בפרט, בואו נסתכל על, נקבע את אחד מהם. בואו נגיד שבמקום M, אני מסתכל על N6 ועוד אחד. השלב הבא אחריו, זאת אומרת שבפועל שם זה כבר מתרחש, בסדר? אז בפרט, הדברים נכונים, אם נבחר M שווה N6 ועוד 1, כלומר השלב הספציפי הראשון שאחרי N6. נקבל שלכל N שגדול מ-N6, מתקיים שההפרש בין A, N6 ועוד 1, זה כאילו ה-X שלו, לבין AN קטן מ-6. אני רוצה בכוונה להסתכל על מישהו ספציפי ולהשאיר מישהו אחד באופן כללי, כי אני רוצה לדבר על הסדרה החסומה. הסדרה החסומה, מה ההגדרה? AN נמצא בין שני מספרים, לא צריך את ה-AM הזה. אני קובע איזה AM ספציפי, וזה מספיק לי כדי לעבוד איתו. אם הטענה נכונה לכל M, אז ודאי שהיא נכונה ל-M ספציפי. אי השוויון הזה מזכיר את המשחק שהוא של הוכחה של סדרה מתכנסת היא חסומה ששמנו אותו בעבר. את האי שוויון הזה אפשר לפתוח, כן אפשר לפתוח את האי שוויון, אפשר לפתוח ולקבל ש-AN פחות AN6 ועוד 1, שוב, איפה מי הפחות מי הוועוד זה לא משנה, כי בכל כך אני שם את זה בערך מוחלט, הוא קטן מ-6 מצד 1 וגדול ממינוס 6 מצד שני, ככה עובד הערך מוחלט, נכון? אם אני קטן בערך מוחלט, אז אני בין המספר למינוס שלו, ולכן לכל N שגדול מ-N6, קונטרול N, קודם קונטרול N, לכל N שגדול מ-N6, מתקיים ש-AN נמצא בין ה-AN6 הזה ועוד 1, ועוד 6, ובין ה-AN6 הזה ועוד 1, פחות 6. בוא נעתיק את ביק, לא משווה לי זה. מינוס. שוב, כשזה, יש לו אינדקס מרשים, נכון? מספר כלשהו, ספציפי בסדרה, קבוע. את השלב הזה שחל ממנו, קחו את המספר הבא אחרי השלב הזה, שם זה כבר עובד, מספר שקבעתי, ולכל N שגדול מ-N6, הדברים האלו משתנים. החל מהשלב הזה N6, שמתאים לאפסילון שווה 6, הסדרה חסומה. כל האיברים מ-AN נמצאים בין המספר הקבוע שרשום פה משמאל, זה מינוס 6, המספר הקבוע שרשום ימין, זה עם הפלוס. מה קורה לאיברים עד ל-N6, שעליהם אנחנו לא יודעים מפורש שהם חסומים, עד ל-N6, כמו שהוא, בהוכחה שעשינו על סדרה מתכנסת חסומה, יש מספר סופי של איברים. 1, 2, 3, עד ל-N6, כל קבוצה סופית היא חסומה, קחו את המספר הכי גדול שם, כמו שגם הסברנו אז. אז כמו כן, לכל N שנמצא בין N1 לבין 6, הקבוצה, אני אשח את זה אחרת, בסדר? כמו כן, לכל N שנמצא בין
1 לבין 6, מכיוון שמדובר במספר סופי של איברים, הקבוצה של כל האיברים האלה A1 ואז A2 וכיוצא באלו, נקודות שרואים עד שמגיעים ל-AN6 היא חסומה. בואו נסמן את החסמים ב-M ו-N, כלומר לכל הבריאות לחיים טובים, N שנמצא בין N6 לבין 1 מתקיים ש-AN נמצא בין M קטן לבין M גדול. ועכשיו הטיעון הסופי שלנו, שוב, מאוד דומה להוכחה, כמה אני כבר אמרתי את זה, שאני אעזור, מאוד דומה להוכחה של סדרה מתכנסת היא חסומה, כל איבר בסדרה, לא משנה אם הוא נמצא בין 1 ל-N6 או החל מ-N6, חסום מלמעלה, על ידי מי? תלוי, או M או הדבר הזה, אבל בדיוק חסום. קחו את המקסימלי מבין שניהם, תקבלו חסם שחוסם את כולם מלמעלה. וכנ"ל גם מלמטה. כל איבר בסדרה, או שהוא גדול מהמספר הזה, או שהוא גדול מהם קטן. ובכל מקרה, יהיה קטן מהמינימלי מביניהם. סך הכל... נכון, קטן, אוקיי. סך הכל, נסיק שלכל N, בין אם הוא גדול מ-N6, ובין אם לא, קיים אי השוויון המעניין הבא, AN מצד אחד קטן, תכלס בגלל שכזה פה זה קטן ממש, אפשר לשים גם קטן ממש אצלנו, אבל אם קטן אפשר לשאול קטן שווה, יותר כללי, למה שלא נעשה קטן שווה, AN קטן שווה מהמקסימום מבין ה-M הגדול לבין הייצור הזה, וגם זה גדול שווה מהמינימום, עדין מדי. כלומר שזה גם יהיה בעברית. מה שיכול להשתבש זה משתבש, נכון? מהמינימום בין M קטן לבין החסם מלמטה, זה עם המינוס 6. כלומר, הסדרה, אשכרה, וואלה באמת, אכן חסוך. מה זה? גם לקחתי אפסילון ספציפי, אני יודע שזה נכון לכל, עם טענה נכונה. לא, שוב, אני יודע שמתקיימת טענה שיש בה שלוש פעמים בא לך לכל. לכל אפסילון, קיים אין אפסילון, כך שלכל N ולכל M, ככה וככה. אני יודע שזה נכון. אם טענה נכונה לכל, בטח שהיא נכונה למישהו ספציפי. אם כל הסטודנטים בשיעור ייקשלו, מה יקרה לך? ייקשל. לכן, אם הטענה נכונה לכל אפסילון, בוודאי שהיא נכונה למחרנו פה אפסילון שווה 6, ואם היא נכונה לכל N ו-M, בוודאי שהיא נכונה לאיזשהו M ספציפי שאני בוחר. כן? קראתי לו N ש... זה מה שאני צריך, מספיק לי. אני צריך שזה החסומה להישאר עם AN קטן שווה בין שני דברים. אין לי בעיה לבחור את האפסילון ואת ה-M. רק להישאר עם ה-N שיהיה כללי, שיעבוד לי לכל N, כמו שעשינו. אתה חבר בכלל הוא N6, כי הוא לא נכון, אני יכול לבחור כל N, אבל הוא חסום לו אחד, כי זה כל... כן, החל ממנו, זה... בשביל מנסח, זה גדול ממש מה-N אפסילון, זה סך כאילו שלד אחד אחר. כן. מה הכוונה יותר כללי? מה אתה מתכוון? אתה יכול להראות שלמעלה קצת ה-NM כמינוס, איך זה? כן, AM מינוס AM קטן מ-אפסילון, אתה יכול להראות שהם חסומים במשהו כאילו ב-אפסילון או במשהו כזה. לא, אבל אז דווקא לכל יעשה לי בעיות, כי אם זה לכל אפסילון, להגיד שלכל אפסילון, זה בעיה בעייתי כאילו, כי אני לא יכול באמת לעבוד עם זה, אני חייב איזשהו מספר ספציפי שאני אוכל להגיד כן, זה החסם שלי. צריך את המספר הזה כי זה משהו... כן. יש פה גם את הקמה של הקיים, זה הרי בעייתי. לכל אפסילון יש את השלב שלו. אתה לא יכול להגיד, שמע, כולם ככה וככה, כי כל שלב זה אחרת.
אין מה לעשות. אלא, עד אפשר שאלה? שנייה, שנייה, תלו פה שאלה חשובה. N ו-M לא חוויות עוקבים, לא, ממש לא. ההגדרה לא אומרת את זה. ההגדרה אומרת לכל שני מספרים, החל משלב מסוים. אם השלב שלנו נגיד זה 10, אז שיעבוד גם ל-11 ול-12, אבל גם ל-13 ולמיליון. שההפרש בין A13 ל-A מיליון יהיה קטן ככה וככה. M ו-N הם לא עוקבים, ממש לא, זה חשוב. לא, כל אפסילון זה השלב שלו. אחר אפסילון. יש שלב שהחל ממנו, הפרש בין כל שני איברים, לא משנה כמה הם קרובים או רחוקים אחד לשני באינדקס, יהיה קטן מ-10. כן, גם אם ההפרש בין האינדקסים, בדיוק, גם ההפרש בין האינדקסים גדול מאוד. בסדר, זה לא שני איברים עובדים, יותר חזק מזה, לכאורה. זה שכל ה... לא, אפשר לשאול את השאלה הבאה. נניח שאנחנו יודעים שההפרש בין שני איברים עוקבים שואף לאפס. האם זה אומר שהסדרה מתכנסת? אולי זה גם טענה נכונה. כנראה שלא, תבדקו, זה טענה לא נכונה. אפשר להראות שזה לא נכון. אבל אולי בסוף נעיר את זה, אבל זו שאלה שאפשר לשאול. פה בכל מקרה ההגדרה היא אחרת, לא רק בין שני עוקבים, אלא בכל שני איברים אחרי האינדקס, גם עם האינדקסים של עצמם רחוקים מאוד, ה-M וה-N האלה, ההפרש צריך להיות קטן מהאפסילון. זו ההגדרה של קושי. אם זה עובד, אנחנו רוצים להראות שבסופו של יום הסדרה מתכנסת. אה לא, דווקא סימנתי ככה, כמעטי, תמיד אני מסמן N אפסילון, נכון? אפסילון זה 6, יהיה N של אפסילון זה N 6, כל אחד מסמן איך שהוא רוצה. כן, שאלה מהזום. כמה הם פה? אה, באופציה יותר. לא משנה, זה הייתה בדיוק אותה שאלה. תודה. לא, ההגדרה היא כזו, לכל אפסילון שהפרש יהיה קטן מאפסילון. והפרש כמו שאלו מקודם הוא אפס, אז הוא קטן מאפסילון. אז הוא מסמנב את ההגדרה. כן. להחליש אותם? אוקיי. שוב, אני רואה טיפה חרש בעצמי, אני פחות שאני לא אשמע אותם כמו שצריך, גם עכשיו זה גבולי. אז זאת טענה אחת שאני צריך בשביל להסביר למה קושי זה מתכנס. עכשיו הדבר השני שעליו דיברנו פעם קודמת, אני חושב שהקורס מסודר הרצאה אחרי הרצאה, הוא בנוי טוב, אני לא רוצה להכנס אתכם, אבל בקורסים ב-2 הוא פחות טוב. טענה, דברים שכבר אמרנו ביום ראשון, לסדרה חסומה יש תת סדרה מתכנסת. לכן יש לה כאילו גבול תחתון וגבול עליון. כמו כן, אם הגבולות העליון והתחתון שווים, אז הסדרה מתכנסת. והגבול הוא שווה להם, כן? זה גם מה שאמרנו פחות או יותר לקראת סוף ההרצאה ביום ראשון. אז ככה אני אוכיח את הכיוון השני. אני אסביר למה בסדרת קושי הגבול העליון והגבול התחתון שווים. ואני יודע שיש כאלה לסמך הטענה שהראיתי עכשיו, שיש כאלה חסומה, ואם היא חסומה אז יש לה מה שכבר הסברנו ביום ראשון. אז... לא, הראינו חסומה. לא, קחנו מינוס אחד בחזקת M. אנחנו יודעים, חסומה זה לא גורם מתכנסת גם. אחרי שדברנו מונוטוניות, לא זוכר, נהיה לי הרצאה 7 או משהו כזה, עשינו סיכום כזה של כל המושגים, חסומה, מונוטונית, מי גורר מה, מי לא גורר מה. אז עכשיו, כעת, נוכל להוכיח את הכיוון השני. טענה אם בא לכם. פרקנו את זה ממשפט לכמה טענות, שיהיה עוד טענה וזהו, שהיא AN סדרת קושי, ותכף תראו למה זה חשוב לי שהיא מוכלת ב-R, אמרנו נעיר את זה בסוף, אזי AN מתכנסת,
הוכחה לפי הטענות הקודמות אנו יודעים שהסדרה חסומה ולכן יש לה גבול עליון ותחתון כדי להוכיח שהיא מתכנסת מספיק להראות שהם שווים סימנו אותם עם קו למטה וקו למעלה עכשיו זה רואים דווקא? מה קורה פה? זה ירוק פחות אני מניח בואו נראה גבול העליון שווה לגבול התחתון אם עכשיו אתה עין ככה אז רואים אותו, לא רואים אותו בכלל בכל מקרה הוא כזה מזה צריך להראות שהגבול העליון שווה לגבול התחתון אני יודע שהיא קושי מה? הכל טוב? אני רוצה להראות שהיא קושי סליחה שהיא מתכנסת כמובן אני יודע שהיא קושי טוב, אני יודע שהיא חסומה וזה אבל זה השתמשתי רק כדי בקלף הזה כבר, בקלף הזה כבר השתמשתי כדי להגיע למסקנה שאכן יש גבולות כאלה שוב, רשומים פה גבול תחתון וגבול עליון הקווים פתאום נעלמו שם יחזרו בהמשך, עשיתי בולד פתאום מופיע אבל השני זה גבול תחתון, כן? צריך להראות שהם שווים אני אניח בשלילה שזה לא המקרה אניח בשלילה שזה לא כך שהגבולות העליון והתחתון שונים, כלומר הגבול העליון גדול יותר מהגבול התחתון כן? גדול יותר מהגבול התחתון בואו נסתכל, אני רוצה להראות שלא יכול, באמת, לא יכול להיות שיש פער ביניהם שהפער ביניהם מוביל אותי לאיזושהי סתירה אז בואו נסמן באפסילון או נבחר אפסילון אם בא לכם את המרחק ביניהם זה כמו שעשינו בכוחה שנגיד גבול יחיד או משהו כזה בואו נחלק בארבע ליתר ביטחון כנראה שגם שתיים יעבוד אבל ארבע כאילו מרגיש לי בטוח יותר מסמן רבע כפול ההפרש ביניהם עליון פחות תחתון אפשר כמובן לשים את זה במכנה ואת הארבע במונה זה במונה ואת הארבע במכנה טוב, העליון אני מסמן עם קו למעלה, אתה יכול עם קו למעלה כן, ואני רוצה גם להיעזר בזה עוד מעט לא, יום ראשון קראנו לזה גבול תחתון ואמרנו, תשמע, הגבול התחתון וכנראה גם הגבול העליון הם אכן החסמים העליון והתחתון של קבוצת הגבולות החלקיים אבל הוספנו והערנו עוד משפט ביום ראשון שהם לא סתם חסם תחתון ועליון אלא הם גם בעצמם גבולות חלקיים כלומר, יש איזושהי תת סדרה שמתכנסת אל הגבול העליון ויש איזושהי תת סדרה שמתכנסת אל הגבול התחתון אני רוצה שגם נרשום את זה אז כעת כפי שאמרנו בהרצאה הקודמת הגבולות העליון והתחתון הם בעצמם גבולות חלקיים יעני או יעני בעברית יפה נגיד תאמר קיימות איזה שהן שתי תתי סדרות בואו נקרא להם ANK ו-ALK, לא יודע, משהו כזה, שתי סתת הסדרות, אפשר KN, אלה אין נחשבה לכם, ANK ו-ANL נגיד, שני אינדקסים כאלה של אינדקסים, זה L, בסדר, פשוט L בכתב, L, L קטן, זה מוקב ישר, זה סדרות שמתכנסות אליהן, ה-ANK שואפת לגבול העליון נניח, בסדר, וה... ה-ANK שואפת לגבול התחתון, יו, עשיתי טו, וה-ANL שואפת לגבול העליון. רווח קטן. אז איפה הקו נעלם פתאום? הנה עושה בולד ומתי. לא, פעם גם לא. ואחת שואפת לגבול התחתון. והשנייה שואבת לגבול העליון אפשר לסמן אם אתם רוצים במקום לים קו למעלה לים קו למטה את הלים סוף ולים ואז יראו את זה בזה למרות שהיא פחות אוהבת את הסימון הזה
אז אולי הנה שנייה אני טיפה אתקן. אתם רוצים לתקן אצלכם במי שכותב, בסדר, תשארים הסימון פה, פשוט שנראה את זה. לא כל פעם אני אגיד לכם, כן, יש פה קו, כן, אין פה קו. אז שנייה אני אעשה את זה כמו בן אדם. אמרנו שגבול עליון, אפשר לסמן גם לין סופ. וגבול תחתון לינים. סימון שיראו פה. בליקס, מי שבבית, כאילו, כנראה רואה את הקווים, לא כזה מפריע, לא? עדיין. אז אני מדביק את זה פה. וכנל גם כאן. טוב, אני שימה לי סימון עם הקווים, אני בעל כוחי, לא רואים אותו טוב. אני לא רוצה סתם שאני אדמיין קווים כל הזמן. אז אנחנו יודעים שיש את הסדרות שמתכנסות אליהן. כמו כן, הסדרה שלנו היא סדרת, אני אעשה את זה טיפה יותר בדיוק. אני רוצה להגיע לסתירה, אוקיי? אז אם כן, בסדר? אם כן, לפי הגדרת הגבול, קיים איזשהו N1, כך שלכל N שגדול מ-N1, או אם בא לכם NK שגדול מ-N1, מתקיים ש-ANK פחות הגבול שלה, שזה הלין סופ, קטן מ-אפסילון, שבחרנו שם למעלה. כמו כן, לפי הגדרת הגבול, קיים איזשהו N2, כך ש, עם הגבול השני של הלינים, הוא ירד עד לפה כדי להתחזק. אז היא, מה זה שונה? ודבר שלישי, דבר שלישי, לבקן ובנוסף, אם בא לכם, מכיוון שהסדרה היא סדרת קושי, קיים איזשהו שלב, בוא נקרא לו N3, לפי ההגדרה של סדרת קושי, או הגדרת סדרת קושי, פחות אותיות, קיים איזשהו N3, כך שלכל N שג ו-M, אם בא לכם, בסדר? N ו-M שגדול מ-N3, לכל שני אינדקסים אחרי זה, מתקיים ש-AN פחות AM קטן מ-Epsilon. כל זה ההגדרה הכללית, וכל שני איברים בסדרה בכלל, לא רק בתתי הסדרות. אני כמובן רוצה להשתמש בתתי הסדרות, זה אני כבר אומר שזה רלוונטי גם ל-NK ו-NL ספציפיים. דברים דומים נגיד לאורכה של משפט הסנדוויץ', שגם שם קרו שלושה דברים, כל אחד החל מהשלב שבו הוא מתחיל, אבל אם נסתכל על השלב שבו כבר כל הדברים מתרחשים, אני רוצה להראות שמתרחשת איזושהי סתירה, כן? אפשר, אם בא לכם, שנייה ללכת לאורך הלבן, לתאר את ההתרחשות, דומה ל, כמו שאמרתי, להוכחה של יחידות הגבול, שראינו אי שם בהרצאה 4, אם אני לא טועה. יש לי פה את הישר הממשי, סבבה, ויש לנו שלושה דברים שלא יכולים להתרחש בו זמנית. יש פה נגיד את הלים אינט, ויש פה את הלים סופ, החל משלב מסוים, כל עברי תת סדרה אחת נמצאים נגיד בטווח הזה, בסדר? רבע לפה, רבע לפה. החל משלב אחר, כל עברי תת סדרה אחרת נמצאים ברווח הזה. עד לכאן, הכל צ'יל. יש את הסדרות שונות, תתי סדרות שונות ליתר דיוק, שהתכנסו לגבולות שונים, לבריאות. מכירים את זה? מינוס אחד בחזקת N, יש סדרה אחד, סדרה מינוס אחד, לא חסר. דיברנו על זה בריחות, יום ראשון. אבל הבעיה מתחילה עם הנתון השלישי. הנתון השלישי אומר שכל עברי הסדרה, כולל עברי תתי הסדרות האלו, צריכים להתקרב אחד לשני. גם לא לחרוג זה מזה מרחק של אפסילון. ואז אם איבר שנופל פה, כל החברים שלו גם צריכים להיות באזור הזה. לא יכולים ליפול כאן. כמובן להפך, איברים שלכאורה נמצאים כאן מהתת סדרה שמתכנסת ללינק סופ, כל האיברים שהחל מהאינדקס הזה
כולל האיברים של הסדרה השנייה שהולכת ללימין, צריכים להיות פה, איפשהו באזור שלהם. לא יכול להיות שחלק מהאיברים הולכים לכאן, וחלק מהאיברים הולכים לכאן, אבל כל האיברים צריכים להיות קרובים אחד לשני. זה נניח ש... אני אומר שכל, נגיד, חלוקה לשני תתי סדרות, שתי תתי קבוצות בכיתה שלנו, אני אומר שכל הסטודנטים הזכרים צריכים להיות בכיתה הזאת, וכל הסטודנטים הסטודנטיות הנקבות, יותר נכון לומר, צריכים להיות בכיתה של יום ראשון, אבל גם צריכים להיות מרחק שלא יותר ממטר אחד ליד השני. זה יותר מדי, זה לא יכול לקרות ביחד. שכל הזכרים יהיו פה לבריאות, וכל הנקבות שם, פדל. אבל, בנוסף לכך שהם גם יהיו קרובים זה לזה, זה מה שאתה בעצם דורש הקושי אצלנו, זה לא אפשרי. כל הדברים, השלושה ביחד, זה כבר מוגזם. זה לא יכול לקרות, זה בעצם מה שייתן לי את הסתירה אחרי שהנחתי בשבילה. שזה מסתדר, כמובן צריך לשלום את זה מתמטית, באופן מסביע רצון, כעת, כן? לא, שוב, בלי הרבע זה לא היה עובד. אבל כמו שהערתי בעל פה, אפשר לומר עוד פעם, כמו שגמרנו שוב ביחידות הגבול וזה, אם זה היה חצי אפסילון או שליש, או יותר גרוע, עשירית או משהו כזה, זה גם היה סבבה. איך אני יודע... אז אני אומר, הטכניקה הזאת, כבר ראינו אותה יותר מפעם אחת. כן? משהו שצריך להכיר, כמה זה בא לידי ביטוי בתרגילים בפועל, זה כבר שאלה של מה רואים בתרגול, מה ששיעור הבית, שאני פחות שולט בחומר הנדימן, כן, יותר העבודה של רואי. אז תראו, אז כעת... הוא עוד לא עזר, עכשיו אחרי איך אני אגיע לסתירה. אני מסמן באפסילון את המקסימום של כל השלבים האלו. מה קורה החל מכולם? בדיוק, אנחנו יודעים שהחל מהשלב הזה, מתקיימים כל האי שוויונים, שלושה במספר, גם זה, וגם זה, וגם זה, ושוב, אפסילון זה רבע הפרש בין זה לזה, רוצים להראות שזה, שהם סותרים אחד את השני. מה זה? טוב, אני אחזור עכשיו. כמו שדיברנו בהגדרת הגבול, שראינו שהגבול הוא יחיד. למה לא יכול להיות שהגבול ילך לשני גבולות שונים? שהסדרה אחת ילך לשני גבולות שונים. אם אני מסתכל על המרחק ביניהם, ונגיד מסתכל רק על רבע ממנו, אני יודע שבכאורה החל משלב מסוים, כל האיברים מרחק של רבע מזה ורבע מזה. זה לא יכול להיות ביחד, זה רחוק מדי. לא יכול להיות אם המרחק בשני הגבולות הוא נגיד אחד, לא יכול להיות מרחק של רבע מהגבול הזה וגם רבע מהגבול הזה. שלא מקומות שונים על הישר. אותו הרעיון גם פה. אותו הרעיון גם פה. אני לא יכול מצד אחד להיות קרוב ללימסו, מצד שני קרוב ללימין, ומצד שלישי להיות קרובים אחד לשני. שוב, לא יכול להיות שכל הסטודנטים הגברים יהיו פה, וכל הסטודנטים הנשים יהיו בכיתה ההיא, וגם המרחקים ביניכם לא יעלו על מטר. זה לא יכול לקרות גם וגם וגם. זה מה שאנחנו רוצים לסתור פה, וכדי לרשום את זה מפורשות מי האפסילון שאני בוחר, אני לוקח את המרחק מהכיתה הזו לכיתה ההיא, נגיד 40 מטר, אני אומר, הדרישה שכל הסטודנטים הגברים יהיו פה, וכל הסטודנטים הנשים תהיינה שם, והמרחק ביניכם לא יעלה נגיד על רבע מזה 10 מטרים, תביא לסתירה, זה לא יכול לקרות הכל בבת אחת. זה גם מה שנעשה פה. מה שאלת? אני יודע... כי אני יודע, אני יודע, לא, שוב, אני יודע שהם קיימים כסתירה חסומה, כמו שהסברנו ביום ראשון, ואני יודע, שנייה, ואני יודע איך להסביר באמצעותם שסדרה מתכנסת, אני מראה שהם שווים, אז אני מניח בשאלה שהם לא שווים, ונגיע לסתירה. זה דברים שכבר מוכנים לי, שאני יודע שהם קיימים מצד אחד, ואני יודע איך להראות באמצעותם שהם מתכנסת מצד שני, שווה לי להשתמש בהם. אבל אנחנו דיברנו על זה, על הנינק, סוג אינק, בקונטקסט של קבוצה, לא, אמרנו ככה, ההגדרה היבשה... גבולות של תתי סתרות. בדיוק, אז אמרנו, ההגדרה היבשה זה שיש לנו גבולות של תתי סתרות, והלימסו והלימפ זה החסמים של הקבוצה הזאת, עליון ותחתון.
אבל אז טענו מפורשות, שוב, גם הזכרנו את זה פה, שהגבולות העליון והתחתון הם בעצמם גבולות חלקיים. הם לא סתם חסמים של קבוצת הגבולות החלקיים, אלא הם בעצמם גבולות חלקיים, גם הדגמנו את זה, הם בעצמם יש לתי סדרות שואפות אליהם. זה הדברים שאמרנו ביום ראשון. עכשיו אני רוצה שוב להראות שכל האי שוויונים האלו לא יכולים לדור בכפיפה אחת, אין איך לסבן את זה. ושוב, מכיוון שפה זה קורה לכל האיברים, החל מה-N3, קל וחומר, החל מה-N אפסילון, זה בפרט תקרה לאיברים מתתי הסדרות. כלומר, כמו שהעירו פה, עכשיו אני יכול לעשות את זה מפורשות, במקום N ו-M, אני יכול לבחור כאן NL ו-NK מבחינת האינדקס, כי זה עובד. כן, אז איך בא לנו לסמן את זה, את אותם? אז אם כן, נכון? אפשר לבחור, בגלל שזה לכל, אפשר לבחור איזה אחד מהם שאנחנו רוצים, בסדר? אז אני חושב אולי בגלל שהסימונים סתם לכתוב לים אין ולים סופס ארוך ומעצבן, שווה אולי ירשום את ה... בשביל, כן, לשם הנוחות. בואו נסמן שנייה את הלים סופ הזה ב-L, או ב-M אם בא לכם, ואת הלים אין ב-L. סתם שנייה נוכל לרשום עכשיו. לכן אפסילון שלנו זה הרבע, כמו שאמרנו, ביניהם, שרש ביניהם. אפסילון זה רבע M פחות L. ושוב, זה מזכיר מאוד, אחד גם הציור שציירנו, ואמרתי זה, אמרתי זה עוד פעם, את היחידות של הגבול, מה שראינו בהרצאה, אם אני לא טועה, ארבע. מה אומרים בעצם האי שוויונים שלנו? זה האי שוויונים הם, ANK פחות M קטן מ-M פחות L חלקי 4, זה ברח לי המינוס למטה, פחות M קטן מ, כן, זה, פחות L חלקי 4, ו-ANL פחות L קטן מ, אותו דבר. בואו נראה בדיוק מה אני אעשה, אבל אתם מזמינים גם להציע לי אם בא לכם. ופה אני שב ואומר, אני לא בוחר כאילו את האינדקסים עכשיו להיות M ו-M, אלא אני ארשום אותם ממש NK ו-NL, ונעיר שזה בסדר. פחות מ-10, תספור. שיש מסך תורד בי. מה? כן, עד שאני ארשום, באי שוויון של קושי, נסתכל על איברים מתתי הסדרות. זה לא, כאילו, זה עובד לכל איבר בסדרה, כמה פעמים זה עובד לאיברים מתתי הסדרות שהם חלק באיברי כל הסדרה. כן, מה אתה רוצה להציע? לא כל שנה כל כך, אבל לא, הרעיון הוא כזה, כן, פשוט נפתח את האי שוויון שלך מוחד, נעביר אגפים ותהיה שם סתירה, אל תדאגו. אבל בואו נראה למה ואיך. אז אם כן, את שני השמאליים אפשר לרשום ככה, כמו שאנחנו יודעים, ANK פחות M קטן מ-M פחות L חלקי 4 וגדול מהמינוס של זה.
אם בא לכם אז להעביר פה אגפים, בואו נעשה את זה. כלומר, אני מוסיף M לכל אחד מהאגפים, ואני כבר רושם ישר מה קורה כשמוסיפים M. אז תראו, אני אעשה פה מכנה משותף לזה, תראו שאני לא מפספס. יהיה פה 3M, כי אני מוריד רבע, פלוס L, חלקי 4, קטן מ-ANK, קטן מ, טוב, מוסיף גם פה, אז זה 5M, מאוד חשוב לי הצד הזה, אמת, פחות L חלקי 4. אם אני מוסיף M לכל אחד מהאגפים של השוויון הזה, ואותו כנל עם האי שוויון עם ה-ANL, בסדר? כלומר, גם ה-AN פחות L הוא קטן מזה וגדול מזה. ואם אני מוסיף L לכל אחד מהאגפים כדי לרשום את ה-ANL הזה באמצע, אני מקבל, אם אני מוסיף L, אתה רוצה לי? לא, זה מינוס. אז כאילו זה, זה, מה שרשום פה זה L פחות M, כן? מה שרשום פה זה, זה שיש לנו... כן. ומהצד הזה... כן. עכשיו אנחנו רוצים לטעון על ההפרש ביניהם. להראות שההפרש ביניהם איכשהו גדול יותר מהמחרבת הזאת, מה-M פחות L חלקי 4, ויגיע לסתירה. אז מה אנחנו יודעים להגיד על ההפרש ביניהם? אני רוצה את ההפרש הנכון, כלומר אני רוצה לעשות ANK פחות ANL. פשוט, פשוט צריך לרשום את זה, אין ספק. תראו, אני מחסר מספר א' ממספר ב'. אם את מספר א' אני אגדיל, ואת מספר ב' אני אקטין, ההפרש יהיה קטן יותר. מה יותר קטן? 5 פחות 1 או 4 פחות 2? 4 פחות 2. כי גם מה שמורידים ממנו נהיה קטן יותר, וגם מה שמורידים אותו נהיה גדול יותר. אז זה מה שאני עושה פה. במקום המספר שממנו מורידים ANK, אני ארשום משהו קטן יותר, שזה... במקום המספר שאותו מורידים, אני ארשום משהו גדול יותר, שזה זה. קל וחומר שההפרש קטן יותר, אבל, אך, מה יש לנו פה? קודם כל יש פה שני M פחות שני L, נכון? חלקי 4, זה כמובן שזה מצטמצם ב-2, כמה זה? וזה יותר גדול מ-M פחות L, חלקי 4, וזה contradiction. סתירה סותרת. כמה טוב, איזה כן? כן, כי להיות קטן מחלקי 2 מצד אחד וגדול מחלקי 2 מצד שני זה גם לא מסתדר, אבל אני מעדיף מרווח ביטחון. אמרתי, גם 3, גם 10, כמו שהערנו אז בהרצאה 4, על ההוכחה של גבול יחיד, גם פה מה שתבחרו היה עושה את העבודה. אני אסתיר את השיטה. אלעד? כן. תוכל עוד פעם להסביר את הצד, את הצד הטכני שהיה, שרצית לעשות ANK פחות ANL, אז למה בחרת עוד פעם את האגפים האלה, וככה הראית שזה סתירה? אני אומר שוב, יש לי הפרש. יש מספר שמחסרים, שמורידים, אם בא לנו יותר ככה אינטואיטיבי, מספר שמורידים ממנו, שזה ANK, ומספר שמורידים אותו, שזה ANL. אם אני לוקח את המספר שמורידים ממנו ומקטין אותו, ואת המספר שמורידים אותו ומגדיל אותו, בסך הכל ההפרש יהיה קטן יותר. אמרתי דוגמה מספרית, אמר אותה שוב, נניח שיש את ההפרש 5 פחות 1. עכשיו, אם במקום 5, המספר שנוריד ממנו יהיה 4, ואם במקום 1, המספר שאותו מורידים יהיה 2, במקום 5 פחות 1, אנחנו עושים 4 פחות 2. בוודאי שההפרש נהיה קטן יותר.
הוא נהיה קטן יותר פעמיים, כן? גם שוב, כי המספר שממנו מורידים הקטנו, רשמנו את החסם שלו מלמטה, וגם את המספר שאותו מורידים הגדלנו, ורשמנו את החסם שלו מלמעלה. גם פחות בברוטו, וגם יותר ביטוח לאומי. כמה תרוויחו? הרבה פחות. אני לא עושה ארגזים בייטקס. שתדעו לכם. אני לא רעב ללחם, ברוך השם, בלי נחס. פותח את ידיך, אני מכוון כל יום. הלכה בשולחן ערוך, נכון? צריך לכוון. עכשיו, שנייה. סלחתי. פה זה מקום עבודה עיקרי שלי. פה אני שורף את כל הטיקטים של נקודות זכות, כי אני תושב ישראל, בגלל שאתה קטנה וזה. ומקומות העבודה האחרים, אני מתחיל את התלוש עם 54% לברוטו. מס הכנסה 34, ביטוח לאומי, ביטוח בריאות, עוד 12. אני מסביר לך מס ביטוח בריאות, כי אני לא משלם את זה, אבל לוקחים. אחרי זה יש דברים כאילו יעני לטובתי, שם פנסיה, ואם קרן השתלמות, קרן השתלמות, ולא יודע, ועד, יש ועד, שאין לו ועד, זה מה הוועד עושה, חוץ מלהיות מילה שיש בה ממצע של העין, ועד, אז אנחנו סוגרים כאילו איזה 40% מהברוטו. לכן, אם במקום לקחת ביטוח לאומי 6%, לוקחים לך 7%, וואלה תרוויח פחות, תהיה קטן יותר. ואם בטעות, במקום בברוטו, לא יודע, 10, יהיה 9, תרוויח פחות, תהיה קטן יותר. אין מה לעשות. בעצם ככה החיים עובדים. כן, question. לא, אז שוב, כמו שהערנו, המשהו חלקי ארבע הוא כאילו, הוא לא היחיד שיעבוד. גם חלקי שתיים היה כשהוא מביא לסתירה, אם מרחק תחילה. לא, חלקי אחד זה כבר מוגזם. אם אתה קחת כל המרחק ביניהם, בין הגבול לגבול, אז יכול להיות שהאיברים יהיו ליד זה וליד זה, ואחד ליד השני, זה הטווח שאני משלם. והטווח שאני משלם הוא כזה קטן, הם לא יכולים להיות גם פה, וגם פה, וגם אחד ליד השני כאן. מוגזם. לא, כל עוד זה חלקי שתיים וקטן. כן, כל עוד זה המרחק, פעם פה ופעם פה, לא מכסה את הכל, זה סבבה. גם שליש, גם רבע, גם עשירית, שוב, כמו שהערנו גם היום, וגם הזכרנו באוחת יחידות הגבול. כן. לא, לא בהכרח, כי שוב, אני רוצה לדבר על ההפרש הזה. ואני יודע שהוא קטן מזה, לא, אבל אתה אומר לי, בואי, במקום להסתכל על ההפרש הזה, אני אסתכל על ההפרש בין שני אלו. עכשיו, ההפרש בין שני אלו כבר לא חייב להיות קטן יותר. למה? בואו ניקח דוגמה מספרית, בסדר? 5, גדול מ-4, נכון? לא, ו-3 גדול מ-0. זה יכול להיות אפילו הגרוע, הפוך, כן? כן, 5 גדול מ-4 ו-3 גדול מ-0. אבל 5 פחות 3 לא גדול מ-4 פחות 0. רוצים להקפיד לקחת את הכיוונים הנכונים באי שוויון, לכן גם תחתי ולשמתי שניהם. למרות שיכולתי להסתפק בזה ובזה, שנראה בדיוק מאיפה זה בא. אז סך הכל בואו שנייה נסכם. סך הכל, סדרת קושי היא אכן סדרה מתכנסת. אני רוצה להעיר, מה זה לא כזה חשוב, אבל אם כבר הזכרנו, בואו נעיר, נראה אם נתחיל את הנושא החדש שאמרתי היום, אני לא קרה כלום, מקסימום פעם הבאה. מישהו ספר כמה הרצאות יש נטו בזה בסמסטר? לא. זו עבודה שלי, נכון? אז קודם כל שנה שעברה לא לימדתי, לא היה אינפי אחד בסמסטר ב', בסמסטר תבורית חדשה. אז זהו, זה סמסטר א', זה עבודה אחרת, כן? אני באמת אולי צריך להקפיד על זה, כי אני כאילו עובד לפי המפתח של שנה שעברה, שזה 26 הרצאות, ואולי יש לנו פחות, ולא רוצה שאתם שיקבע לעצמנו השלמה, כן, זה לא אשמתנו שבנס יעצו במצרים, או שיש שם ירושלים, נכון, ויש חופשים, אז צריך לספור שנייה, לא עכשיו, כן, הזדמנות, ולראות כמה הרצאות יש, אם יש 25 ולא 26, נחליק את זה, אם יש מספר נמוך יותר משמעותית, כמו נגיד 23, אז נצטרך לעשות השלמה בכל זאת, אי אפשר עד כדי כך אין מה לעשות. כאילו בראש שלי סמסטר זה 13 שבועות,
אם מפסידים שבוע, אז לא קרה כלום. כלומר, המספר שאני רוצה זה 26 הרצאות, אם יש יותר, זה יכול לקרות, יש לי, אם זה 2, לא לי, אבל אני רוצה שאיתי, שיוצא לו 27. אז בסדר, יש יותר, לא קרה כלום. אם יש פחות, 25, אפילו 24, אפשר עוד להחליק. 23 זה כבר מעט מדי, היה לי, זה לפני 3 שנים, או אינפי 1, היה לי אינפי 1 ל-3 שנים, זה היה בסמסטר א', אז יש בסמסטר א', 14 שבועות, כלומר 28 ברוטו הרצאות, אבל 3 הרצאות הלכו על חנוכה, כי בחנוכה החל מ-4 לא לומדים, כי צריך לאכול סופגניות או משהו כזה, והיה איזה בחירות, כמו כל סמסטר במדינה הזו, ו-10 בטבת, אז תורידו 5 הרצאות מהברוטו, נשארתי עם 23, אמרתי לסטודנטס, תקשיבו, זה פחות מדי, אנחנו צריכים לעשות השלמה, נבוא לפה באיזשהו יום בבוקר, איזה יומיים בבוקר, יש לכם שעות כאלה מיועדות להשלמות ולבחנים וכיוצא באלו, ואז כאילו השלמנו. פה הסמסטר ב' הוא ממש ארוך ברוטו, באמת, יש כבר באיזשהו שלב, אז אני לא קובע את זה מראש, אבל לא שווה לבדוק, כי אני אעשה לעקוב אחרי הסיכומים של שנה שעברה, שאני לא אראה שאני מכוון ל-26, ורק 25 או 24. בכל אופן זה בעיה שגידו שלכם, אני אשדל שלא תיבע, זה מה שאני רוצה לומר, אז אני רוצה אז להעיר. למה זה חשוב? כבר לנו, כאילו כל איזו עשר, כן, צריך להיות כמה נשע. אין לימודים ביום ירושלים שזה יום ראשון, שזה שבועות שזה יום ראשון. יש נגיד, חשבתי, יש 28 ימים ללא כולל פסח, חופשים. כמה חופשים יש לנו חוץ מפסח? לא, הלכתי לאיבוד, אחי. כמה חופשים יש חוץ מפסח? שבעה חופשים. כמה הרצאות אנחנו מפסידים כאילו? כמה שבועות יש ברוטו בסמסטר? אני אעשה את החישוב הזה בעצמי, אל תדאגו, לא צריך לשאול את זה. בסדר? אני אעשה את זה אחרי זה. ככה, תראו, למה זה חשוב שהסדרה תהיה ב-R? כלומר, שהקבוצה שבה אנחנו מסתכלים היא הממשיים. הסדרה עצמה, שתהיה כולה מספרים טבעיים, שתהיה 1-1-1, כמו שאמרנו, זה לבריאות, אבל... למה זה חשוב שהיא תהיה בפנים? אוקיי? אז תראו, זה מזכיר נקודה שדיברנו עליה בהקשר של חסמים, איפשהו בהרצאה 3. אנחנו באופן מובלע, אבל קיים, השתמשנו בכך שיש גבולות שזה שהסדרה חסומה, מכריח שיש לה גבולות חלקיים. מה בעצם הטענה הזו אומרת? הטענה הזו בערך, בעצם, הטענה אומרת, השתמשנו בכך שקבוצת הגבולות החלקיים חסומה, כי הסדרה עצמה חסומה, ולכן יש לה חסמים עליון ותחתון. בדיוק. כמו שהדגשנו בהרצאה 3, אם אני לא יודע, זה היה המספר, איך אני מזכירו אותי, כתואר, אני כבר לא פה עכשיו, אני מחפש אותם. כמו שישנו בהרצאה 3, הדבר הזה נכון ב-R, כן? הדברים נכונים ב-R, מה שנקרא, כבר נראה דוגמה ב-Q, אין, זה לא מפתיע, אבל ב-Q מפתיע. קראנו לזה כמו שאמרו פה יפה, אקסיומת השלמות, אך לא בהכרח נכונים ב-Q. אבל אלעד, Q לא מוכל ב-R? נכון, אז אם משהו עובד ב... יש לנו מספיק ב-R בשביל יעבוד, זה לא אומר שזה עובד ב-Q. זה בדיוק הרעיון, Q זה, כמו שראינו בהרצאה 3, זה לא מספיק, צריך עוד. צריך את R. עכשיו, אם רוצים דוגמה לסדרה שמתכנסת, שהיא קושי כאילו, אבל לא מתכנסת, צריך ללכת ל-Q. נשים לב, שאת הכיוון הראשון, שנייה, אם מתכנסת אז קושי, לא, בשביל הכיוון הראשון, לא נדרשנו לשלמות של R, ואכן, בכל מקום, בכל קבוצה, גם לא R, סדרה מתכנסת היא סדרת קושי. הבעיה היא בכיוון השני. אם מסתכלים ב-Q, אפשר לתת
דוגמה לסדרות, לסדרת קושי, סליחה, שאיננה מתכנסת. למשל, עם אותו רעיון שבו הצבענו על קבוצה חסומה שאין לה חסם עליון בהרצאה 3. אמרנו, בוא ניקח כאילו קבוצה שהחסם שלה הוא שורש 2, ואין שם שורש 2. כאילו, למרות שהיא חסומה, אין לה חסם עליון. אז גם פה, בוא ניקח סדרה שמתכנסת לשורש 2, אבל שתהיה ב-Q, כן, שכל האיברים רציונליים, אבל היא לא, שורש 2 לא נמצא שם, אז אין לה גבול. כן, למשל, A1 שווה נגיד 1, ו-A2 זה 1.4, כאילו הספרות של שורש 2, A3 זה 1.41, ועל זו הדרך, ובאופן כללי, AN הוא הפיתוח העשרוני של שורש 2, עם N ספרות אחרי הנקודה. עם... למה? הנה, הגדרתי. לא, אני ש-AN תלוי ב-N. הנה, למה? מה זאת אומרת? AN תמיד תלוי ב-N. איך זה יכול להיות אחרת? לא, למה? AN פה לא תלוי ב-N. מה? A2 שווה ל-1.4, 1.4 איפה הוא תלוי בזה ש... כן, זה שתי הספרות הראשונות בפיתוח של שורש 2. A3 הוא 3 הספרות הראשונות, A4 הוא 4 הספרות הראשונות. תלוי בהן. זה פורמלי לחלוטין. היא כן מתכנסת, אבל למי? ואיפה הוא נמצא ב-Q? הוא לא נמצא, כן? ב-R... הסדרה הזו מתכנסת לשורש 2 ולכן היא גם סדרת קושי. המרחק בין האיברים מתנהג כמו שצריך, בסדר? עכשיו, כשנסתכל על זה ב-Q, כשנסתכל ב-Q, מה זה? מה זה סיבור לזה? איך זה יצא לי? נסתכל ב-Q, האיברים, אותם איברים, הים אותו ים, המרחק אותו מרחק, לכן סדרה קושי. היא לא מתכנסת, כי ב-Q אין לה גבול. שוב, כמו הדוגמה שעשינו עם החסומה. אם ורק אם? אז כן, המשפט הוא ב-R ולא ב-Q. אני לא יודע אם להגיד רק ב-R, כולי יש קבוצות אחרות שבהן זה עובד. כן, אז אני רוצה להעיר על זה ובזה לסיים. אז ככלל, קבוצה, האמת זה לא קבוצה, זה יותר מרחב, אבל לא מושגים שרוצים להכיר, לא כרגע ולא בעתיד. קבוצה שבה כל סדרה, כן, מתכנסת היא אכן, סליחה, מתכנסת זה קושי, זה תמיד, כל סדרת קושי היא מתכנסת, נקראת שלמה, לכן למשל R זה שלם, בעוד ש-Q לא שלם. ושוב, דווקא בראש שלי המילה היא מרחב, המילה שאנחנו צריכים להכיר, אז אני אומר את זה בזכר, שלם ולא שלם, אבל פה עשיתי קבוצה, אז אמרתי שלמה. אמרתי בהרצאה הראשונה כשהצגנו את קבוצות המספרים, ישבנו פה ממש על הבמה הזאת לפני 5 שבועות, אז אמרתי תראו ההגדרה של Q וזה לא כזה פורמלית, ושל R אמרתי כל המספרים העשרוניים. אם רוצים לגשת להגדרה פורמלית של R, יש שתי דרכים לעשות זאת, אחת עם חסמים, אולי גם מעט בהרצאה שלו שאני לא זוכר, ואחת עם סדרות. כלומר, אפשר להגיד, בוא ניקח את Q, ונסמן ב-R את קבוצת כל הגבולות של סדרות קושי ב-Q, שאז גם שורש 2 נמצא שם כגבול של סדרת קושי ב-Q, ואשכרה, ככה זה הגדרה יותר פורמלית של R, קבוצת כל הגבולות של סדרות קושי ב-Q. באופן כללי, לוקחים מרחב לא שלם, אומרים, בוא נסתכל לכל הגבולות סדרות קושי, נקרא השלמה שלו, אז משהו מאוד מאוד מורכב, שלא צריכים לדון בו, אבל אם הגענו עד לפה, וכבר שוב הצבענו על הפער הזה, בהקשר של חסמים בין R לבין Q, שווה להצביע על הפער הזה,
גם בהקשר של סדרות קושי. זה פחות או יותר מה שקרה פה בבני הרצאות שלוש ואילך עד עכשיו, מה שרציתי לומר על סדרות בקורס שלנו. שאלות על הדברים שאמרנו פה? כן. זו קצומת השלמות, שאמרה שבאר, לקבוצה חסומה, יש חסמים עליון ותחתון. יש את החסם מלמעלה הכי קטן, והחסם מלמטה הכי גדול. כן, והחסמים קראנו להם גבול עליון וגבול תחתון, ובהרצאה ביום ראשון לא בכלל לא אכפת, לא בכלל לא נדרשנו לזה, כי אנחנו מניחים, כברת מחדל, כמו שאנחנו עושים תמיד, שהכל הוא באר. אמרנו ישר, גבול עליון, חסם עליון של הקבוצה. למשל, דגמנו את זה בקיו, נכון, ושוב, כל הקורס שלנו וגם הקורס הבא אחריו נידונים ב-R. כל זה... ממש לא, כל זה ב-R. לא, זה הראינו, זה הכיוון הראשון שגם אמרתי, לא צריך בשביל זה את השלמות, מה שהיה לנו טוב פשוט לעשות, אם היא מתכנס אז היא קושי, זה תמיד. שוב, הרעיון הוא היה שאם האיברים הולכים ומתקרבים לגבול, הם גם הולכים ומתקרבים אחד לשני. אבל מי אמר שאם הם הולכים ומתקרבים אחד לשני, הם גם מתקרבים לגבול? אז זה היה הכיוון השני, שא' הוא היה יותר מורכב, כמו שראינו, לקחת בזמן להוכיח אותו, וב' הוא לא תמיד, מה זה תמיד, אם יוצאים מ-R למקום אחר, הוא לא בהכרח נכון. שאלות נוספות על זה, חברים. לא, לא, שוב, ברירת המחדש שלנו זה היה. לא, לא, לא צריך לשאול בהערה, נכון, רק בהער, כי הוא פיקסיות. לא, לא צריך לשאול את המילים האלה, אתה יודע, אם אתה רוצה להגיד, הקבוצה חסומה, ולכן יש לה חסם תחתון, ולכן בלה בלה בלה. אני חושב שאפשר, צריך לרשום, כי תלוי בהקשר. אבל לא צריך לקרוא לזה שלמות, ולהגיד שמה, אנחנו בהער וזה, לא צריך להזכיר את זה. אז אנחנו מניחים כברירת מחדל. יש עוד שאלות למישהו? שאלות מהזום? כן. תוכל בבקשה להסביר שוב למה הסדרה של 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 המספרים שב-Q של הסדרה שפיתחת עם ה-1 ו-1.4 למה זה מקיים קושי? כן, כי הסדרה הזו מתכנסת. כל סדרה מתכנסת היא סדרת קושי, כמו שהוכרנו את הכיוון הראשון. אוקיי, סבבה. אבל אז שאני עובר ל-Q, היא כבר לא מתכנסת, כי ב-Q אין את הגבול שלה, אבל האיברים שלה אותם איברים. המרחק בין האיברים אותו מרחק, אז היא נשארת סדרת קושי. למרות שהיא לא מתכנסת. אוקיי, ועוד שאלה? כן. אתה אמרת קבוצה שבה כל סדרת... סדרת קושי מתכנסת נקראת שלמה. איזה עוד סדרות שלמות, איזה עוד קבוצות שלמות יש? אין לנו. אנחנו לא מכירים יותר מהר ואת הקבוצות שלו שהן לא שלמות. אוקיי. אנחנו ספציפית בפורום הזה. כן, על הבמה הזאת. שאלות נוספות, חברים. אז לסיום, אני אעשה לכם ספוילר לנושא הבא, שנקרא טורים. לא, טורים. הרעיון הוא פשוט. פשוט כאילו לחשוב עליו, לא לביצוע. מה יקרה אם ניקח את כל עברי הסדרה, כמה כאלה יש? סדר גודל של אינסוף, ונחבר אותם. דברים שעשינו בבית הספר, חלקנו לפחות, היה שם הסכום של סדרה הנדסית, בית ספר אבו להדגיש אינסופי, הסדרות היו סופיות, פה אצלנו הכל סדרה אינסופית, לא צריך להדגיש את זה, כן, כבר בבית הספר נוהגים לדבר על סכום של סדרה הנדסית, למשל,
אם נתבונן בסדרה, איזה מספר אתם אוהבים? אבל אני אוהב איפה 2, זה יותר נוח לי. תרגישו שאני אכפת לי. חצי בחזקת N. סדרה הנדסית, דבר. כשלכאורה, כשנסכום, אני נעשה סכום, את כל איבריה, מה נקבל? בוא נרשום. חצי פלס רבע פלס שמינית פלס אחת חלקי שש עשרה וכו. מה זה שווה? לדעתכם. לא ממש, למה כמעט? תחליט. או ממש או כמעט. שואף כן, אבל זה גם שווה. הגבול. למה, מה שווה? מסכים. יש אנימציה יפה בסדרה ארקיין, ראיתם? ארקיין, וואו. מפחיד, אחי. איפה הם באו, הצרפתים האלה? תשמע, אני ככה. אני בכלל בלי... הילדה ישנה, בכלל אני בלי קול ככה. מה קורה במחשב? פחר לנו, בואי, פחר. פחר לגמרי, באמת. אני שראיתי בלי קול, אני צריך לעשות שוב פעם, אחי. תשמע, ישנה, מה אני אעשה? תשמע, נרדמת. בקיצור... בקיצור, אנחנו צריכים להגדיר את המושג הזה של התכנסות, להסביר מה הקשר לכותרת, ולדון בזה סדר גודל שאני לא רוצה להבטיח, אבל אני משהו כמו עוד, או נגיד בין 5-6 הרצאות. בסדר? נראה לי 5, אבל... אני לא רוצה להבטיח, בין 5-6, יש לנו הרצאה אחת לפני פסח, ואז עוד איזה שבוע שיש בו, אני לא יודע, תסגלו בלוז, יש כאילו יום השואה, אנחנו נלמד רק עד 6, ולא עד 6.5, ויום הזיכרון אנחנו לא לומדים, אז כאילו, למרות שזה נושא קצר יותר, הוא נושא הסתרות, נסיים אותו רק בעוד איזה חודש פלוס, כל החופשים. חוץ מתורים, נשאר עוד פונקציות. כלומר, בחייתי הקורס, חוץ מהחסמים בהתחלה, זה סתרות, תורים, פונקציות. הם לא מחולקים שווה בשווה, אבל זה פונקציות יהיה יותר, חצי הרצאות, אבל זה גם דברים שונים. יש למישהו מהזום שאלה איפה שעורך הבית? טוב, אשמור את זה כאן שני הזום, תהיו לי בריאים, אבל את השורה, אני אפגש גם ביום ראשון.